מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי, ממשיכים? שכן, שתיים. עכשיו צריך ללכת לבית של הבחור שכשמה, המיליונר הזה. בדיוק פה, בדיוק פה. צריך להגיע לכאן, הגענו לכאן, השערים נפתחו, זה הגן שלו כביכול וזה הבית שלו. צריך להגיע לפה, לחפש פה את ה... יש לי כבר כזה. יש לי כבר כזה, למה אני צריך עוד אחד? זרוק את זה. למה אני צריך עוד אחד אם יש לי עוד כבר? אולי צריך לחפור פה משהו? ממשיכים. ממשיכים? צריך להיכנס לב... אופה, זה הכלב. זה הכלב ששומר על הדבר הזה שאני צריך לחפור. זה כלב ששומר. את זה אני צריך לחפור, את זה אני צריך לחפור ולקחת את הדבר הזה. אני יכול להתגנב איכשהו מאחוריו? מה לא? הוא עושה משהו בכלל? צריך לתת לו משהו. זה כמו עם החתול שצריך לתת לו איזה משהו לאכול. רוב הסיכויים זה חתיכת בשר. פה צריך לבשל אותה. זה חם, צריך את המטף. צריך את המטף, צריך להחזר עוד פעם לבחורה. צריך להחזר עוד פעם לבחורה. זה מה שאני אעשה, אני אחזור קודם כל לבחורה. מה, עוד פעם צריך להרדים אותו עם התקליט? מה קורה? זהו, זהו, בטעות. אני אחזר לברכה לקחת את המטף. חזרתי עם המטף. עכשיו צריך לחבות את המנגל. הוא קצת נשרף, הסטייק. אופה. מה הוא עושה פה? אז זה בכוונה, לקח את המטף, הוא יודע שזה צריך לחכות, נכון? צריך לעשות איזה קומבינה אחרת, שילך מפה. וכך מלוק. טוב, בואו נכנס לבית שלו בינתיים. הוא בינתיים שם עם הזה, בואו נחקור את הבית, נראה מה יש פה. הוא בטוח יזוז משם בסופו של דבר. פה כל מיני צבעים. בואו נעלה למעלה כבר. נראה מה יש כאן. פעם שעברה שם את הקליט, פה אין כלום. זה פעמון בשביל לצלצל שיבוא לכאן. זה לייזר, אם צריך לגנוב את זה איכשהו, צריך לחבות את זה. כבר יש לו בית ענק. זה כבר לפתוח. קיצור דרך. מה יש פה? פנס. אופה, מה זה? שזה מה? לא יודע. בינתיים מסתכלים מה מימו? כדור הארץ, מה זה? אתה רואה, זה הולך לפה, לעליית הגג, משהו שם למעלה. משהו למעלה, יש איזה משהו למעלה שמספק לו את החשמל, צריך לחבות אותו. זה גם משהו חשמל? ספינה? גם הולך למעלה, אוקיי, יש איזה משהו למעלה, חשמל שמספק חשמל. כיסא הזה איפה יושב, איפה? אופה. לא. גביע, למה אני צריך את הגביע? גביע לאן הולך? זה מה זה? אופה. קופסה. פה צריך פיוז. פה צריך פיוז בשביל לחבות את זה נראה לי, נכון? רוב הסיכויים. פיוז בשביל לחבות את זה. זה מה זה, ספינה?
מצפן, פה צריך גם איזה משהו לשים. בינתיים סורקים את הבית, מסתכלים, מה מימו? אופה, אפשר לראות לפה. מצוין. זה המטבח. זה המטבח. זה מה זה? זה המטף. איפה אני שם את הגבי אבל? פה צריך סירה בטח לשים רוב הסיכויים, כן. איפה צריך לשים גבי אבל? הוא עדיין שם על האש, הוא עושה על האש? הוא עדיין עושה על האש. הנה הסירה. הסירה צריך לשים אותה פה נראה לי, בסלון פה. סיסמה, מה זה זה? 8-6-9-8-6-9-1. בטח את הגביע צריך לשים באיזשהו מקום. מה זה? זה לא נפתח. הוא לא רוצה לזוז מעל האש? מה, הוא דבר? פה אין כלום. זה אפשר לפתוח. אוקיי, זה משהו למעלה אז. זה משהו למעלה, ופה גם צריך לשחק בפסנתר משהו. צריך מקום בשביל לשים את הגביע רוב הסיכויים. צריך איזה משהו לשים את הגביע. פה הולך למעלה, מה זה שם למעלה? איך עולים למעלה? זה מה זה הדבר הזה? לא ברור כלום. טלוויזיה. איך עולים? מפה? מפה? אוקיי, אוקיי. תעלה, תעלה. תעלה. צריך איכשהו להיכנס פה עכשיו בפנים. לשבור את הסרוכית? עם הגביע? אופה, שקט. או, תראה, חלון. מצוין. בוא נקטלני. זה עליית הגג. אהה. יש לי כזה, לא צריך. מה, לשבור את זה? לא. מה זה נתן לי בדיוק? תראה, יש פה פאזלים, יש פה כל מיני פאזלים שאתה צריך לשים. הקובייה, משהו, עיגול, משולש, כל מיני דברים. מה זה המקום הזה? אבל איך נכנסים בפנים? צריך לפתוח את זה איכשהו או מה? אי אפשר לפתוח את זה עם משהו. אי אפשר לפתוח, אי אפשר לעשות עם זה כלום. פה גם, כלום. זה מה הקטע? זה פתוח, נשאיר את זה ככה פתוח כי זה היה סגור. זה מה זה המקום הזה פה? בונה, יש לו בית ענק. חלונות פה. הנה הקבל, הנה הקבל, אופה, אתה רואה יופי, עכשיו צריך לנתק את זה כאילו. טוב מאוד, עכשיו זה מנותק ואת זה אני צריך לשים ב... איפה זה?
את זה אני צריך לשים בחדר. איזשהו חדר. הנה, זה עד המקום הזה של הזה. מה זה פה? זה המצפן, אתה רואה? צריך לסובב את זה, נראה לי, איך ש... צריך לשים פה דברים? למשל גביע? גביע. מעלית? מה זה המקום הזה? קיצור דרך המשרד? אוקיי. אני צריך הנה לפה לשים. פוס. טוב מאוד, זה לפה. זה פותח את הדבר הזה עכשיו, נכון? מה זה פתח? זה... קוד. זה בטח הקוד של הכלב. איפה הכלב היה? מה הקוד של הכלב? זה כבר אני לוקח, זה לשים שם, זה בטוח. מה הקוד של הכלב? איפה זה היה? באיזה חדר זה היה? באיזה חדר היה את הקוד של הכלב? איזה חדר היה את הקוד של הכלב? איזה חדר היה את הקוד של הכלב? יאללה, לא זוכר. איפה זה היה? למטה? הקוד של הכלב, איפה זה היה? הנה. 6, 8, 6, 9, 1. אני לא אזכור את זה. צלם מהר. אני לא אזכור את הדבר הזה, אני אומר לך תכלס. אני אומר לך תכלס, בזיכרון של המספרים זה קטסטרופה. איפה המצלמה? פה. זה. לצלם. עכשיו צריך לעלות למעלה. הוא במנגל, הנה זה כיף. זה קטלני, זה שכן קטלני, באמת. זה שכן קטלני, יכול להסתובב בבית בכיף, לפתור את כל החידות. פשוט תענוג. האלה השניים פשוט זה כזה זוועה, הם כל שני רודפים אחר וכל שני עושים לך בלאגן. 8, 6, 9, 1. זה גם מצוין. ואחרון, איך שאני אצטרך לפתוח את הדבר הזה, איך נשים את זה. עיגול זה בטח זה שם ומשולש משהו אני צריך. הנה, זה כל הגבים שלו, אתה רואה? כוכב יש, גביע יש. זה יש, קטר, משהו קטר עם קטר יש שם נראה לי בזה, ומשהו משפיץ, זה, משהו משפיץ. איפה יש עוד גבים? מסתכלים טוב בבית, מסתכלים טוב בבית, מחפשים את הגביעים. מחפשים את הגביעים. פה גביע אחד לקחנו, זה מה זה המצפן הזה פה? זה מה זה? לא זה. מסתכלים טוב טוב בחדר, מסתכלים טוב טוב בחדר. זה עשינו, זה לקחנו. מיטה, לא. זה משהו, לאן זה הולך? לקיר, זה פותח את כל הקיר הזה, הדבר הזה. זה פותח לי כל הקיר. אוקיי, מה יש לי פה עוד? צריך לחפש עוד איזה דברים. צריך לחפש עוד דברים בשביל לפתוח עוד דברים. עוד גביעים, עוד גביעים. צריך לחפש עוד גביעים. איפה יש עוד גביעים? איפה הוא שם במטבח אולי? אולי במטבח יש גביע. פה, פה גביע אחד לקחנו, אין מצב שיהיה פה עוד אחד. בשעון מה יש? זה לקחנו.
פה במטבח. הוא עוד שם, הוא עם האוכל, הוא עזוב אותו, הוא תשחרר אותו. זה פתחנו, פה אין כלום. חדר אוכל, מה, אכלת סטייק? אין פה כלום. מטף. זה. כלום. מטבח. זה מה זה? כלום. כלום, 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 כלום. לא, כלום, אין פה כלום בעיקרון. צריך לחפש עוד מקום. איפה זה יכול להיות? למעלה איכשהו. צריך לעלות משהו למעלה נראה, למשהו כזה. איפה? אופה, מה זה המקום הזה? מה זה הקפיצות האלה עכשיו? עוד גביע, איפה? עוד גביעים, איפה? עוד גביעים, איפה? פה צריך להיות איזה חנית כזאת, צריך להחזיק אותה. צריך לשים בטח את החנית הזאת וזה נפתח משהו. פה צריך לשים משהו, פה יש איזה קטר. יכול להיות שזאת החנית, הבנתי. את החנית הזאת בסוף צריך לקחת. עד שאני לא אשים את כל הגביעים, הוא לא יזוז משם, זה בטוח. זה מה זה גם. פה אתה יכול לנגן. אני נדלק שם מנורה, אתה רואה? או שלא. הכניסה לפה זה בטח זה. אתה חושב שאני זוכר איך מנגנים את זה? אני לא זוכר את אותי, אני לא יודע, לא מכיר, לא זוכר. אני לא זוכר. מי שכאילו לא זוכר את כל, מי שלא יודע או לא זוכר את הדברים על הזמן, איך הוא יפתח את הדלת? הכל עובד פה, הכל עובד פה, אתה רואה? הכל עובד פה. אולי זה משהו עם אלה? ירוק. צריך למצוא משהו עם צבעים, משהו עם צבעים שירמוז לך את הצורה הזאת שצריך לפתוח את הדבר הזה. זה בדוק. בוא נעלה למעלה. אולי נשים את השעון? שיצפצף, שיצלצל והוא ילך מפה? והוא כי ילך משם, הוא ילך מפה? היו, הלך, מצוין. זה. לא לזרוק. נו, כוס, איך אתה קובע עוד שנייה? טוב מאוד, תביא את זה לכלב דחוף. לכלב מהר. הוא פה. הוא מסתגר, הוא מסתובב. מסתובב, מחפש, מה הוא מחפש? מה הוא עומד פה? בוא. כך, שמתי לך סטייק, מה אתה רוצה? יופי, עכשיו הוא מתעסק עם הסטייק ואני יכול לחפור, נכון? אהה
זה אני לוקח. זה צריך לשים פה בדבר הזה. זה צריך לשים פה בדוק. או פעות גביע, טוב מאוד. עדיין חסר לי עוד גביע, אבל עדיין יהיה חסר לי עוד גביע. איפה אני אביא עוד גביע? אין לי שם שום זאת. לפחות הוא נתקע שם בקטע של המנגלים, והוא נתן להסתובב בבית חופשי חודשי, שזה היה מצוין. איפה הוא? הוא בחוץ. הוא בחוץ, זה מצוין פשוט. אני לא יודע למה הוא בחוץ, יכול להיות שזה בג, יכול להיות שזה ככה צריך להיות, אין לי שם שום מושג. אבל עוד גביע, הנה בבקשה. חסר עוד אחד פה, משולש. מאיפה אני מביא גביע משולש? אין לי שם שום מושג. אבל צריך להסתובב בבית לחפש. צריך לחפש בבית. בקיצור, אם אתה מסתכל ככה בזווית כזאת, אם אתה מסתכל ככה עם האור משהו, אז יש להם צבעים. אתה רואה צהוב למשל? זה צהוב. כחול, ירוק, אדום. צהוב, אדום, ירוק, כחול. צהוב, אדום, ירוק, כחול. צהוב, צהוב, אדום, ירוק, כחול. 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 צהוב, צהוב, אדום, ירוק, כחול. לך תבין שאתה צריך להסתכל בזווית מסוימת בשביל לראות את זה. זה, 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 מה זה? פה צריך תקליט? מאיפה אני מביא תקליט עכשיו? מה זה? תקליות? תקליט זה? לקחת כאלה דברים? מה? למה פתחתי את זה בכלל? אין פה כלום. מאיפה אני מביא תקליט? צריך לחפש תקליט? צריך לחפש תקליט. אוקיי, צריך לחפש תקליט עכשיו בבית. צריך לחפש תקליט בבית. פעם שעברה גם את הקטע של התקליט. וזה היה באיזה חדר למעלה שם איפשהו. פה, איפה התקליט? לא יודע. לפחות פתחנו את הדלת הזאת. פעם שעברה פה היה תקליט. היה פה ארון, פה ארון והיה תקליט. פה אין דבר כזה בכלל. צריך לחפש, צריך לעשות עוד צריקות בבית. צריך לעשות צריקות בבית, אין מה לעשות. זה התקליט? בחיית? אשכרה זה התקליט. חרשתי כל הבית, הסתובבתי כל הבית, למטה, למעלה, עברתי פה כמה פעמים. יא אללה, יא אללה. איך? זה קטן. דבר ראשון, זה תקליט קטנצ'יק. תקליט כזה קטנצ'יק לא ככה, ולא מכניסים תקליות בתוך מסגרות ודברים כאלה. מה זה החרטות האלה? איך הם חשבו על דבר כזה בכלל? זה לא בולט בעין בכלל, זה בכלל לא בולט בעין. אתה מבין, אתה צריך ממש להסתובב, להסתובב, להסתובב. מה רשום פה אבל? משהו, לא זה. הנה זה. מה, הוא התחיל לבוא לרקוד פה עכשיו? מה זה טוב? אופה, אופה, לה התחילה המוזיקה. מה זה פתח? פתח לי פה, אופה, תראה רבה. זה פותח פה משהו, זה פותח למעלה איזה משהו שאתה יכול לקפוץ עליו. אוקיי. לא, אל תתקע ברס שולחן. איזה באסה. איזה באסה הוא נתקע, אתה רואה? באגים, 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 באגים. באגים, באגים. אופ, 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 טה-טה-טה-טה. איך תפסת אותי משהו כזה? איזה חרטה. איך הוא תפס אותי ככה דרך השולחן? אין לי מושג. עכשיו צריך לפתוח זריז. טוב מאוד. תעלה אותי למעלה. טוב מאוד. שאלה איך נצאים פה אחר כך. מפה? הנה הגביע האחרון. הנה הגביע האחרון. הגביע האחרון אצלי. לא כל כך... זה באמת לא כל כך מסובך. עכשיו צריך לעלות למעלה. כל הקטע זה עכשיו לעלות למעלה.
איפה הוא? בשקט לעלות למעלה, לשים את הגביע האחרון, ואז איפה שהמצפן הזה צריך להיפתח אחר את הזה. זה סגור, זה פה, זה כאן, זה פה, הנה בבקשה. ו? מה? מה לא? יש צורה מסוימת? אז זה... זה בטח פה, וזה בטח פה. כן, יופי. זה... אה, זה לפה. אגה. צריך לסובב את זה כחול. לא ככה, ככה. מה? מה זה עושה? לא הבנתי. לא הבנתי איך עשיתי זה ושיהיה. את זה תסתיר. זה מפה אני רואה מהדבר הזה, הבנתי. ראיתי את החליפות האלה. טוב, פה מה יש? עין, זה מה? שום דבר? מה אני צריך לעשות פה? לקחת מפתח? מפתח של מה זה? זה מפתח לאן? זה מפתח ל... לחדר שלו... איפה ה... איפה החדר הזה שיושב ומסתכל? איפה זה? איפה זה נמצא? איפה הדבר הזה? איפה הספה הזאת? אני רק כמו פה, אבל זה לא זה. איפה הספה הזאת? איפה החדר הזה? קיצור, חיפשתי הכל פה בבפנים, ואין את הדבר הזה. אני לא מוצא את ה... הכירוסה הזאת שהוא יושב שם ועם הראש של הזה, לא יודע, אני חוזר לבית ההוא של השכן לראות איפה אפשר לפתוח עם המפתח הזה משהו שם, אם יש דלת שאפשר לפתוח, כי שם אין לי מושג, אין לי מושג איפה הכורסה הזאת שהוא יושב שם, ומעל הכורסה הזאת יש את הגולגו, את ה... איך קוראים לו? את הראש של ה... איך קוראים לו? של הדוב הזה. בוא נסתכל פה למעלה, איפה יש עוד דלת אחת שהיא סגורה כביכול? מה קרה? מה קרה? פה הכל סגור, פה הכל פתוח, פה הכל פתוח, הוא רודף אחריי? זאת, מה אתה תופס אותי? אל תגיד שלקחת לי את המפתח. יופי. בוא נעשה עוד סיבוב. איפה יש דלת? איי, איי, איי. איפה יש דלת שהיא סגורה עם מפתח? איפה יש דלת שהיא סגורה עם מפתח? לך מפה כבר, נו, איפה הוא מסתובב פה עכשיו? לך, לך, לך. רד למטה, רד למטה. אני יוצא. פה לא. אולי שם איפה שהוא עומד? זה, אתה רואה שאתה הדבר הזה דומה לזה, הנה. שם העיגול הזה. אולי זאת הדלת שם בפנים? רוב הסיכויים, כי פה יש מנעול. והוא לא זז מפה.
ו? הוא לא יזוז מפה. אולי זוזו מפה. אולי נזרוק משהו? מה אני יכול לזרוק? זה מה זה? זה? טוב מאוד. כנס, אני בפנים, אני בפנים, שקרן, אני בפנים. מה אתה מזם במוח? אה, איזה מעצבן. לפעמים נתקעים בכל מקומות, לא זזים, לא פה, לא שם. מה זה? תראה, הוא לא נותן, הוא לא נותן, הוא לא נותן, הוא פשוט לא נותן. זה מה זה הדבר הזה? תשחרר אותי כבר. הוא לא נותן פשוט, מה זה? זוז ממני כבר. איזה חופר, יאללה. זה אני בפנים. אני בפנים, אופה, הנה מה זה הדבר הזה? עוד חתיכה. זה מה זה המקום הזה? על יד גג משהו? על יד גג? או, עכשיו יבוא לפה. אופה, הספר. ראיתי כבר את הספר פה. ראיתי פה את הספר מעליי. מעליי ראיתי את הספר, זה הדבר הזה, אסור לדרוך עליו כי הוא יבוא לפה עכשיו עוד פעם. את זה אני רוצה, את זה אני פותח, וזה, או, טוב מאוד, זה מפתח שפותח את כל החדרים שם, האלה הנעולים. גם לזה עם האוטו אתה יכול, או, הנה תרובה. נו, מה עכשיו תעשה? לך מפה כבר, יאללה, לך, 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 לא, אין פה אף אחד. צריך להסתובב פה, להסתכל, מה יש במקום הזה פה? מה אתה רואה? מה אתה רואה? תראו, מסתכל. כן, יאללה, לך. אף, לך. לך סתכל, אולי אני למטה. מה תעשה איתו? מה תעשה עם השכן? הוא לקח לי הכל. הוא לקח לי את הדבר הזה. זבל, הוא לקח לי את הדבר הזה. כלב. איזה מציק. זה אני לוקח. אוקיי. איזה מציק, איזה מציק. אלוהים ישמור, הבן אדם, וואו. מציק, חבל הזמן, זה פותר. הלו. אוקיי, אוקיי, טוב מאוד, יופי. אל תבוא לפה. בחיית אל תבוא לפה. זה אני כבר פותח. זה קיצור דרך. ספר. ספר למה? הספר למה? ספר למה? ספר. למה ספר? למה הספר? אני חזרתי לפה בפנים. לתוך הדבר הזה, שפה פתחתי את הזה. פה צריך לסרוק. פה יש את הדבר הזה שעושה רעש. יכול להיות שפה צריך להכניס איזה משהו, יכול להיות שמשהו לא, כי אני רואה פה מלא ספרים, הכל חרטוט. הסתובבתי בבית, לא מצאתי שום דבר. פה איך אני פותח את הדבר הזה? הקיצור דרך בדיוק לפה, כי הוא כל שתי שטעינות יבוא לפה.
אולי פה צריך לדחוף איפשהו את הספר, או לעשות עם זה משהו, איך... הוא כל שניות יבוא לפה. הוא כל שתי שניות יבוא לפה, איך, הנה, הוא בא. הוא כל הזמן יבוא לכאן, זה בעיה. מה אני אמור לעשות? פה, פרח. דפוק. הנה, פה צריך להכניס, הנה, פה יש פרח, פה יש סימן של פרח. פה בדוק צריך להכניס את זה. טוב מאוד. זוז, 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 זוז. עכשיו צריך להבין פשוט איך פותחים ומה פותחים. מה זה? זה צריך לנחש? זה ייקח שנה. פה יש לך, תראה, יש לך פה אדמה, אש נראה לי, ופרח וכל מחד קוד. יכול להיות שזה הטלוויזיה הזאת שהראתה לי את האש וניסיתי לכבות את הדבר הזה, וזה בכלל רמז, כאילו איזה ספר צריך להיות פתוח ואיזה ספר צריך להיות סגור. תן לי רגע שאני אלך לטלוויזיה. הרי סידרתי אותה. היא אמרה לעבוד, שמתי את האנטנות כמו שצריך. חרטה. חרטה חושינינג, אני שמתי את האנטנות כמו שצריך, זה שקר, זה שקר מה שקורה פה, זה שקר. צריך להיות לגג. זה שקר, זה שקר, אני שמתי פעם שעברה בדיוק... שטויות. אש. זה מה שהיה לפני כן, נו. אש. פרח. מטאור. אש, פרח, מטאור. צריך לפתוח. אש, פרח, מטאור. צריך לפתוח את שלושת הדברים האלה. אש, פרח ומטאור בקיצור. אש, פרח ומטאור. הוא לא נותן להיכנס אבל. אש, פרח ומטאור. הוא כל שני נכנס יוצא, נכנס יוצא. מה הקטע? אש, פרח ומטאור. פרח. פרח, צריך לפתוח. הוא כל שני נכנס יוצא, זה לא אופר. זה חרטה. זה דבר דפוק הקטע הזה. זריז עכשיו צריך לעשות, זריז, אש, פרח ומטאור. צריך למצוא איפה יש המזיונת הזו. פרח, אש, מטאור. טוב מאוד. לא לתפוס, לא לתפוס. איזה זבל. בסדר, אבל זה יצא נראה לי. זה יצא נראה לי, עכשיו צריך פשוט לקחת את הראש של החמור הזה וזהו. בוא נה, זה קשה רצח, תראה כמה זמן עבר. איזה מסורבל זה, וואו. צריך פה ממש קומבינה, צריך לעשות עם הזה שהוא ירוץ. צריך לעשות פה שירוץ אחר, שידוף אחר. תראה גם מה זה, שעה ומשהו לא. שעה ומשהו, שעה ומשהו, שעה ומשהו. רד. זהו, לך עם פה. לך עם פה. טוב מאוד. כנס עוד פעם משם. כנס עוד פעם, בחיית. טוב מאוד. וואו וואו, מה זה? מנעול? מאיפה אני אביא מנעול? זה כאילו הסוף. זה הסוף אחרי זהו. אל תפחד, אל תפחד, אני באתי לעצור אותך. באתי לעזור לך. זה מה ששלחת.
רוץ! ברח לך, עד ברח. עכשיו אני במקומו. אחלה, החלפנו את ה... התחלפנו. עכשיו אני צריך לצאת מפה. יש מספריים? כלום. זהו, בקיצור עד לפה. את זה נצטרך לעשות בהמשך, נצטרך לברוח מפה איכשהו, אני כבר אני רואה כל מיני דברים. נתראה, ויאללה ביי.